ברוכים הבאים לכולם, צהריים טובים, תודה שבאתם. לי קוראים יונתן, נעים מאוד. אני אחד הפאונדרים בסטארט-אפ שנקרא ביט. ביט היא פלטפורמה לשיתוף קומפוננטד קוד למפתחים. אנחנו לא נדבר על זה היום, אבל אני אראה לכם בסוף איך אפשר ללמוד עוד. אני עוסק בביט בהרבה מאוד דברים שמה שמשותף לכולם הוא המגע של בני אדם עם המוצר שאנחנו בונים. אני שתי ידיים בתוך האזורים של הפרודקט והיוזרים, מה-UX, UI, עד הדאטה, עד הפרודקט מרקטינג, עד הבנייה של הפאנלים, פיצ'רים, אלף ואחת דברים אחרים. אנחנו רואים על בסיס יומיומי דאטה של אלפי ועכשיו יותר כמויות אדירות של מפתחים ובני אדם שעובדים עם המוצר, עם Web Application, עם מוצר CLI, אנחנו לומדים המון המון מהדאטה שלהם, אנחנו מדברים איתם המון, אנחנו נכנס לזה קצת יותר. ואנחנו כזה מחפשים דרכים מעניינות להסתכל על הדבר הזה ולראות איך אנחנו יכולים ללמוד טיפה יותר ולהבין טיפה יותר מה קורה שם. הנושא שאנחנו הולכים לדבר עליו היום הוא מה קורה במוח של היוזרים שלנו, נוירוביולוגית, כשהם באים במגע עם האפליקציות והמוצרים שאנחנו בונים. אנחנו לא הולכים לחסות את כל הנוירוביולוגיה של המוח של הבני אדם שעובדים עם המוצר שלנו ב-30 דקות, אנחנו כן הולכים לעשות קראש קורס לתוך מנגנון ספציפי אחד, שהוא בעיניי אחד המנגנונים החזקים והמבטיחים ביותר בתוך המוח של היוזרים שלנו, והוא היכולת שלנו לגרום ליוזר להרגיש רגשות של אהבה וחיבה ואמון למוצר שלנו. שזה טיפה קאונטר אינטואיטיב, כי אנחנו בדרך כלל מחפשים בטווח הקצר לגרום לבן אדם לקחת עוד 20% ועוד 10% קליק על הכפתור, ולשלם עוד 2% עכשיו בכסף, ולהיות ריטיין לעוד יומיים, ולשפר פה קצת ושם קצת. אנחנו יכולים להסתכל עכשיו על משהו, על תפיסה קצת אחרת, שכמו שאנחנו נראה, הפוטנציאל שלה מבחינתנו, אני לא רוצה לקרוא לזה רווח, אבל הפוטנציאל הצלחה שלה מבחינתנו, הוא יכול להיות גדול בהרבה. אז השאלה שאנחנו הולכים לבדוק היא, האם ואיך אנחנו הולכים לגרום ליוזר, שהוא בעצם בן אדם, זה גם מילה שצריך להיזהר איתה, להתאהב במוצר שלנו, או באפליקציה, ביולוגית. בואו נבדוק את זה. בואו נתחיל משאלה. כולנו זוכרים את האירוע המלבב הזה שהתרחש לפני פחות מחודש או חודשיים, שבו משפחת לניסטר האנגלית התחתנה עם רייצ'ל מסוץ. עכשיו, לפי מחקרים, סטטיסטית, אני נזהר עם המילה מחקרים, כי בדקו את זה על חתונה אחת בגדול. מי הרגיש הכי הרבה אהבה בחתונה? כולנו זוכרים חתונות שהיינו בהם שנתיים שלוש האחרונות, או פעם לפני שהיינו ילדים, הלכנו, והיו חתונות שלא אכפת לנו מהן בכלל, ואז דיברנו על האוכל ועל הדי-ג'יי, והחתונות שהתרגשנו בהן מאוד ודמנו בחופה, והיא כל כך יפה, ואני לא מאמין שהוא מתחתן בסוף, ואיזה יופי, והנאום של הסבתא גרם לי להזיל דימה. מה ההבדל בין החתונות האלה, ואיך זה רלוונטי לדרך שבה אנחנו בונים את האפליקציות שלנו? אנחנו תכף ניכנס לזה ונחזור לשאלה הזאת. אבל כדי לענות עליה, אנחנו צריכים קודם להבין בכלל מה זה אהבה. בשביל זה אנחנו נעשה 101 מהיר לתוך המוח שלנו ואיך הוא עובד. אני שם את המילה אהבה במרכאות, כי כל החוקרים מהתחום היו מרביצים לי אם היו רואים את המילה אהבה פה על המסך. אני כשהייתי צעיר יותר, עם יותר שיער על הראש וכמה פחות קילוגרמים, הייתי גם סטודנט צעיר בהר הצופים, באוניברסיטה העברית לפסיכולוגיה, ושם בעצם התחלתי לראות את המחקרים האלה ולהיכנס אליהם, והמילה אהבה הייתה טבו שם, בגלל שהאהבה היא בעצם קונספט סמנטי. של המון המון מילים שאנחנו מכניסים תחת משמעות שאנחנו מתכוונים אליה. אני טוען שיש לה גם מחנה ביולוגי משותף, לא רק אני. המוח שלנו, כמו הרבה מהטכנולוגיות שאנחנו בונים היום והבאזוורדס שאנחנו מדברים עליהם, הוא רשת של נוירונים. הנוירונים האלה הם בעצם יחידות קטנות שמדברות אחת עם השנייה, שמחולקות לסרוויסים, שמחולקות למודולים, שלכל אחד יש אחריות אחרת, ויש להם API, והם מדברים אחד עם השני, ובקצה כשאתה מבין לעומק איך המוח עובד, אתה מבין שבעצם אנחנו לא כל כך מפגרים מאחור, וכל הקונספט של AI בין מכונה לזה הוא לא כזה רחוק, אבל זה דיון אחר. בואו נצלול עוד רמה למטה. היחידות הקטנטנות שמיליארדים מהן בונות את המוח שלנו, נוירון. ונוירון הוא פשוט תחנת ממסר, יש לו שני חלקים. בצד אחד יש לו קלט, שנקרא דנדריטים, ובצד השני יש לו פלט, שנקרא אקסון. הוא לוקח את הכדור מצד אחד ומוסר אותו לשחקן בצד השני של המגרש. זה בקצה כל התפקיד שלו. הוא עושה טיפה ויסות לדברים האלה ומחליט איזה מין ומה יקרה וכולי, אבל בגדול פשוט תחנת ממסר חשמלית. נוירונים מדברים אחד עם השני.
נוירון אחד מעביר את המסר לנוירון השני, ששולח אותו לאקסון, שמדבר עם הנוירון הבא בתור, וכו' וכו'. אבל, הם לא באמת נוגעים אחד בשני. זה היה העומק הרב ביותר שאנחנו נגיע אליו, כרגע כימית וביולוגית. יש רווח קטנטן בין הקצה של האקסון הראשון לבין האקסון השני, שהרווח הזה נקרא מרווח הסינפטי, או הפרסינפטי או הפוסינפטי. מרווח הסינפטי הוא מרווח שבו הנוירונים לא באמת נוגעים. ויש יחידות קטנטנות, מולקולות, שעוברות, או חלבונים, או לא, לא משנה, לא ניכנס לזה, שעוברים מצד אחד וחוזרים לצד השני, ומתווכים את התקשורת ביניהם. מה שמשותף לכולם, שהם נקראות נוירוטרנסמיטורים. רובם הם הורמונים. הם שמות ששמענו הרבה פעמים בחיים שלנו. דופמין. אוקסיטוצין. אנחנו טיפה נדבר עליו יותר. עוד הרבה מאוד דברים אחרים, שכשהם עוברים מנוירון אחד לנוירון אחר, ונקלטים בו, הם מפעילים אות מסוים שעובר הלאה וגורם לנו להרגיש או לחוש או להתנהג בצורה מסוימת. כשהם חוזרים אחורה, זה גם משפיע על ההתנהגות שלנו. תמיד חוזרים הביתה. לדוגמה, אנשים שלקחו כדורים נגד דיכאון או חרדה, נגיד ציפרלקס, כל התפקיד שלהם הוא לעכב נוירוטרנסמיטור אחד מסוים טיפה יותר זמן פה ולמנוע ממנו לחזור הביתה. למה? כי אצל האנשים האלה הוא כנראה חוזר טיפה מהר מדי. וזה משנה את האופי שלנו, ואת המחשבה שלנו, ואת ההתנהגות שלנו. יש הרבה סוגים של טרנסמיטורים, אנחנו לא ניכנס לכולם, אנחנו נדבר כרגע על ארבעה המשמעותיים והחזקים ביותר. הראשון הוא אוקסיטוצין, שמקושר לרגשות של אהבה, אמון, ביטחון. נדבר עליו לעומק. דופמין. דופמין זה הרעש של ההתמכרות, זה ההיי, זה מה שקורה כשאנחנו בשופינג ספרי בקניון, זה מה שקורה כשאנחנו עושים קוקאין, זה מה שקורה כשיש לנו סקס מזדמן, זה מה שקורה כשאנחנו מאמרים בווגאס, זה מה שאנחנו חווים באסוס, כשאנחנו גולשים בשירותים בזמן העבודה. זה, שמעתי מחבר'ה בזה שזה, it's a thing. דופמין, יש לנו סרוטונין, הוא הורמון מאזן. הוא שולט במצב רוח שלנו, בסטרס, באלימות. יותר מדי או פחות מדי, לא טוב. רוב התרופות שקשורות למצבי רוח והפרעות אישיות והפרעות מצב רוח כאלה ואחרות קשורות לסרוטונין. ואנדורפינים שהמטרה שלהם בגדול היא למזער את הסיכוי שנמות. למה? כי גם כשירו בנו, כשנפלנו ממטוס, כשצ'יטה רודפת אחרינו אנחנו יכולים להמשיך לרוץ ולתפקד, ואנחנו בהיי של האקסטרים ויש אנשים שמתמכרים לזה גם. אנחנו היום לא נדבר על אפליקציות אקסטרים וגם לא על אפליקציות של על הצד הנחקר יותר יחסית שהוא הדופמין. יש שם לא מעט מחקרים איך גורם ליוזר להתמכר לאפליקציה, אלא על האוקסיטוצין, שהוא התחום הכי פחות נחקר מביניהם. היום יש תיאוריות שאומרות שהוא בעל הכוח הרב ביותר מביניהם, למרות שזה מדדים מצחיקים. ונשאל את עצמנו איך אנחנו יכולים לעשות שימוש בידע של מה הוא יכול לעשות ואיך הוא עובד, כשאנחנו בונים את האפליקציה שלנו. כי אנחנו משקיעים, כמו שאמרתי, המון המון מחקר במה קורה לאפליקציה שלנו כשהיוזרים נוגעים בה. אבל מעט מאוד מחקר במה קורה ליוזר שלנו כשהאפליקציה נוגעת בו. אז בואו ננסה לצלול. ככה נראית מולקולה של אוקסיטוצין. האם זאת אהבה? לא יודע. תכלס? כן. שמישהו יביא לי הגדרה טובה יותר. זאת אהבה. זה בקורלציה לכל הדברים שכולנו מסכימים שהם אהבה. לפני שאנחנו נדבר עליו טיפה, בואו נחווה אותו במשך 60 שניות. I'm guessing he has absolutely no idea I'm even outside this stadium right now. I drove into Champaign on March 1st to come see Myers play against Michigan. The reason I wanted to come see him play so bad is the fact that he didn't know I was going to be here. Hey, Myers. What the f***? Come here. טוב, התרגשתם.
חוץ ממי שאין לו לב. ובן אדם אחד שמעתי אומר את המילה, איזה שמלץ. אולי זה לא נכון לעשות את זה בחדר מלא מפתחים. אנחנו נדבר על זה אחר כך. מה קרה לנו בראש עכשיו? בלוטה קטנה במרכז המוח בשם ההיפוטלמוס, קיבלה קלט ויזואלי ואודיו, כמו שגם אפליקציות יכולות להעביר, ושחררה לתוך המוח שלנו המון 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 מהמולקולה שראינו קודם, של אוקסיטוצין, שגם אמרנו לחוש אמפתיה לסיטואציה הזאת, להתרגש בשביל האח שרואה את האח שלו, המרינס הגדול אבל הנמוך יותר, חוזר, אל תצחקו, זה גם אצלי ככה זה מזעזע, חוזר הביתה מעיראק. חשנו אמפתיה לסיטואציה הזאת. עכשיו שימו לב, מה קורה אם אני יכול לגרום ליוזר להרגיש את אותו דבר כלפי האפליקציה שלי, כלפי המוצר שלי? איך זה ישפיע על ה-onboarding funnel שלי? איך זה ישפיע על ה-retention שלו? איך זה ישפיע על הנכונות שלו לשתף אותה עם אנשים אחרים? איך זה ישפיע על המוכנות שלו לשלם לי כסף? הטוק הזה אינו evil במהותו, אבל זה בלתי נפרד. רמות האוקסיטוצין בדם הם אפס, בדיפולט. כן אפשר to activated impulses. אנחנו יכולים בעזרת קלט ויזואלי, אודיו וקלט חושי אחרי להפעיל אותו. נחזור לשאלה של ההתחלה. במחקר אמיתי שבוצע בחתונה, ראינו שכל הנוכחים התנדבו לדגימות דם מיד לפני החופה, מיד אחרי החופה. גילו שהקלה הראתה את הספייק הגדול ביותר ברמות האוקסיטוצין. שנייה, לא החתן, אמא של הקלה. שלישי החתן, רביעי, אבא של החתן, אמא של החתן קצת פחות מרוצה. אחר מכן, המשפחה הקרובה והחברים הקרובים, ביחס ישיר לקרבה שלהם לזוג. לאחר מכן, חברים רחוקים יותר משפחה שנייה, וכנ"ל הלאה ביחס ישיר לקרבה לבני הזוג. אגב, בכלל ראו ספייק בערך ל-100-120 איש. שאם תרכיבו, כל מי שהתחתן פה יודע שכשאתה מרכיב את הרשימה הראשונה שלך עם הבת זוג, זה יוצא בערך 120 איש, לפני החברים של ההורים. זה הגודל הביולוגי שבו יעיל לקשור את הנוכחים לזוג, כי זה מגדיל את סיכוי ההישרדות שלו. ולכן חתונה היא טקס שאנחנו מוצאים כמעט בכל תרבות ברחבי העולם. פשוט יעיל אבולוציוני. מתי עוד משתחרר אוקסיטוצין? סקס. במערכת יחסים בכלל, 6-8 חודשים ראשונים, הדופמין חוגג, אחרי זה הוא מתחיל לרדת, האוקסיטוצין מתחיל לעלות. כמה שאת אוקסיטוצין גבוה יותר, הסיכוי של הקשר טוב יותר להצליח. רמות אוקסיטוצין גבוהות נמצאו בקורלציה למדדים כמו פתיחות בקשר, כנות והערכה הדדית. מגע, תפילה, נתינה וקבלה, שזה מתחיל להתקשר כבר למוצר שלנו, חיבוק, ריקוד, הנקה, אם של תינוק, הרבה מאוד דברים אחרים. האם אוקסיטוצין יכול לשנות את ההתנהגות שלנו? לפני שבכלל ניגש לאפליקציה, אני הולך לבדוק עוד דבר אחרון, והוא לעשות דאבל צ'ק, לוודא עם כל הכבוד לתואר פסיכולוגיה לפני 10 שנים, עם חוקרת האוקסיטוצין המובילה בעולם, פרופסור רות פלדמן, פרופסור מייל, שכרגע חזרה לארץ, כי יש לה פה משפחה, וגם כי הבן תחומי בנו לה את מעבדת האוקסיטוצין המתקדמת ביותר בעולם, והיא הייתה נדיבה מספיק לארח אותי ואת אשתי היקרה קורל, שיושבת פה, שהיא גם רופאה, במעבדה שלה. מה ראינו? ראינו שהם מודדים אוקסיטוצין. זה לא משהו ארטילאי. מודדים אותו בדם, מודדים אותו בנשימה, מודדים אותו בצואה שלנו, מודדים אותו באלף ואחת דרכים. ראינו שאפשר לגרום לאנשים להפריש אותו. די בקלות. ומבינים פחות או יותר את המנגנונים ואת הסיטואציה שהוא מופרש בהם, ראינו שאפשר to leverage it. על קצה המזלג. אסירים שיש להם ילד בעזרת טיפול הורי בילד, מקטינים את הסיכוי שיחזרו לכלא. קבוצות של, של ישראלים ופלסטינים בחדר, שנחשפו לאוקסיטוצין, זיקקו אותו למשאף, ושחררו אותו בחדר, שנתנו להם לשאוף אותו, וגרמו להם לעשות פעילויות שהן מפרישות אותו, שינו את האינטראקציות ביניהם, הצליחו להביא אותם למקומות שלא הצליחו להביא אותם קודם. תינוקות פגים שהוחזקו על האור ושחררו יותר אוקסיטוצין, היו בריאים יותר ושמחים יותר אחרי 20 שנה. שאלתי אותה, מה את עושה עם טכנולוגיה?
האם בדקת אי פעם, או מישהו לידיעתך בעולם, בדקת הממשק בין טכנולוגיה באיזושהי צורה לבין אוקסיטוצין? אמרה לא. לא ידוע לי. אבל דבר אחד מעניין אני כן יודעת. הם בודקים איך שני אנשים שמדברים אחד עם השני, רמות האוקסיטוצין אצלם מסתנכרנות תוך כדי השיחה. והם בעצם על אותו תדר. אני והוא על אותו תדר, זה ביולוגי. האם אפשר לחכות את זה עם מכונה? האם זה AI? למעשה. זה משהו שעכשיו למשל היא רוצה להתחיל לבדוק. אנחנו בדיוק חושבים על איך לעשות את זה, מישהו מעניין אותו מוזמן לדבר איתך. ובואו נעשה קונקרטיזציה ונתחיל להיכנס ממש לתוכן של תכלס, אוקיי, הכל טוב יפה, אחלה טוק, בוא תראה לי רגע מה אני עושה עם זה באפליקציה שלי. מחקר אחרון. שיחקו משחק, לקחו 200 איש, נתנו ל-100 איש כל אחד $10, ל-100 איש עוד אחד $10. הם לא מכירים אחד את השני, מחשב מזווג אותם רנדומלית. נתנו להם להתחיל לשחק ותוך כדי שמו לחלק בטיפות אף אוקסיטוצין ולחלק לא. אתם יכולים להזמין מאי-ביי דרך אגב, למרות שהרוב רמאות. ו-90 אמרו להם ככה, תשלחו, אתם יכולים לשלוח כסף לנסיין בצד השני. האם אתם מעוניינים? כל דולר שתשלחו יוכפל לו פי 3. 90% אמרו כן, שלחו איזשהו סכום. מצד השני אמרו להם, אתם רוצים להחזיר לו חלק. יוכפל גם פי 3, 95% אמרו כן. ואז התחילו לשחק איתם עם האוקסיטוצין וגילו שני דברים מטורפים. אחד, כמה ששלחת יותר כסף, הבן אדם השני עלו לו רמות האוקסיטוצין בדם. והשני הוא, כמה שנתנו לבן אדם יותר אוקסיטוצין, הוא שלח יותר כסף. המרחק מכאן לבין אפליקיישנס בעולם האמיתי, לא גדול. איך זה ישפיע למוח של היוזרים שלנו? KPIs של הפאנל. אינגייג'מנט עם המוצר, כמה הוא מוכן לסבול, כמה הוא אוהב אותנו, כמה הוא מוכן לעבור את הפאנל המזעזע שבנינו לו. ריטנשן, האם הוא יישאר איתנו? Are you in for the long run? זה לא סטוץ, אנחנו חתונה. ויראליות, האם אני אחלוק את זה עם אנשים אחרים שקרובים אליי? אני רוצה לחלוק את הרגש של האוקסיטוצין, הוא רגש סוציאלי. ומוניטיזציה, כמו שראינו עכשיו במחקר אחד לאחד. יש לו גם דארק סייד, אוקסיטוצין, אהבה, מטבע עם שני צדדים. הוא קשור לגרופינג, האחרה והאחרה בחטא ואלף, והתקבצות לקבוצה. קונפליקט בין קבוצות, שמחה לעיד וקסנופוביה, זנופוביה שנאת זרים. טוב לי, אני רוצה שהיוזרים שלי לא ילכו למוצר המתחרה. אני רוצה שהם יעשו טוקבקים זועמים בטוויטר. אנחנו רוצים לשתול activation factors, שישחררו אוקסיטוצין וישנו את ההתנהגות של היוזר ברגע הנכון, בזמן הנכון. בואו נתחיל לראות דוגמאות. איפה אפשר לעשות את זה? פה אנחנו יוצאים רגע מהעולם המבוסס מחקרית ב-100% והבטוח, ומתחילים לשאול את עצמנו שאלות חדשות. שלא תמצאו עליהם תשובה בגוגל, לא תמצאו עליהם תשובה באקדמיה, ולמעט אולי איזשהו מרתף סודי בערים בפלו אלטו, אני לא יודע אם יש מישהו שכרגע יושב ואשכרה מודד את הדגימות בדם של יוזרים בזמן שהם באים במגע עם האפליקציה שהוא בונה. כן. אוקסיטוצין באדם, אוקסיטוצין במוח הם שני דברים שונים. זה לא באמת משנה, כי בסוף אני מודד את ה-KPI, את התוצאה. אם התוצאה היא קורלטיבית לדם, good enough. Visuals. יש לנו מה שמכונה במוח נוירוני מראה. זה משהו שכל חוקר בתחום קופץ ומזדעזע כשאתם אומרים. עזבו איך זה עובד. אבל visuals, אנחנו קולטים קלט, זה משפיע עלינו. Funnel onboarding. Messaging. הברנד שלנו, אלמנטים של סוציאליזציה, הדרך שאנחנו מסתכלים על הדאטה שלנו, והדרך שאנחנו עושים מוניטיזציה. בוא נצלול. ויז'ואלס, דף הבית של אינטרקום, כולם אוהבים את אינטרקום. הפרודקט מנג'ר אצלנו בחברה לפחות יומיים בשבוע בא עם חולצה של אינטרקום. אמיתי, אני לא צוחק. אני די בטוח שזו אותה אחת. מה הייתם מצפים? 600% יותר retention, 1,000,000,000% יותר פידבקים. כל היוזרים במקום לנטוש, שואלים אותנו שאלות. לא, בחור מחייך. למה הם שמו את זה? כי זה יצא להם יותר טוב ב-AB טסט. למה זה יצא להם יותר טוב ב-AB טסט? כי כשאני רואה חיוך, זה מכניס לי למוד חיובי. זה טוב לי. אפשר לשתול את זה בעוד מקומות. לוסיד צ'ארט. למה? אני עובד עם לוסיד צ'ארט. למה? כי זה הדרך הטובה ביותר לייצר דיאגרמות מהר, שהם good enough. תראה לי דיאגרמה מהירה בצד, תראה לי סרטון, לא, אני רואה את לילה, לילה מחייכת, טוב לה.
היא שמחה. אני גם רוצה. אני רוצה כזה, זה טוב לי. נרשמתי לאינסטגרם פעם ראשונה. אני לא גדול באינסטגרם, אשתי יש לה הרבה עוקבים, אני לא חזק בזה, החלטתי להירשם, Dolores is live, דבר ראשון שזרקו לי בפנים, תינוק. נרשמתי עוד 10 פעמים. כל פעם קיבלתי תינוק, או ילד קטן, חמוד. למה? זה טוב לי, בתוך אונבורדינג פאנל. בואו נדבר על אונבורדינג פאנל. אני יכול לראות לכם שתי גישות, שמשפיעות ישירות על אוקסיטוצין בדם. הראשונה זה foot in the door, והשנייה זה the pigeon drop. Pigeon drop היא מתיחה, לא מתיחה, נקרא לזה סכם, תרמית, מאוד מפורסמת בארצות הברית, שבה אתה נותן לבן אדם משהו, הוא מרגיש שאתה סומך עליו, והוא סומך עליך, ואז אתה שודד אותו. עכשיו, זה שלילי. יש לזה המון יישומים טובים, כי אתה יכול לתת לבן אדם משהו באמת, ולא לשדוד אותו. כי ברגע שנתת לו, משתחרר לו אוקסיטוצין בדם, הוא סומך עליך, והוא יותר willing to engage. Foot in the door אומר, תבקש ממנו משהו, קודם כל, קטן. אחרי שהוא נתן לך, הוא סומך עליך גם, קצת יותר. גם giving וגם receiving מעלה את האוקסיטוצין. בואו נסתכל על דוגמה מצוינת, למונייד. אחד ה-onboarding funnels המהממים באינטרנט לדעתי. לחצתי get started, בחורה חמודה מחייכת. היי, I'm Maya. שלום מאיה, סומכת עליי מספיק בשביל לתת לי את השם שלך. I'll get you an awesome price in seconds. היי, בא בטוב. Ready to go? מה את רוצה? את השם שלי? בטח, נתנה לי את השם שלה. בוא ניצור הדדיות, אני אתן לך את השם שלי גם. אני רוצה ביטוח לאוטו. שאלה הבאה. Are you a dog owner? רציתי ביטוח לאוטו. אבל זה אינטימי, זה טוב. אני עונה לך על זה, את מכירה אותי. יש בינינו קרבה. לא מדדתי, אני מוכן להתערב שהאוקסיטוצין בדם שלי עלה קצת. בואו נראה את הדוגמה ההפוכה. קודם 10. כולכם קיבלתם את האימייל מ-Initiative Q, שאומר יש לכם בחשבון 150 אלף שקל. קודם כל, קיבלתם. לא צריך כלום. לא עלה לכם, לא סיכנו אתכם. אנשים חיפשו איפה זה לא בסדר, לא מצאו כי זה לא, כנראה. ואמרו, בסדר, אוקיי, אז יש לי את זה. אחרי זה נבקש ממכם משהו. אולי תפיצו את זה, אולי יום אחד תצטרכו איכשהו לרכוש, אני לא יודע, כנראה שלא. בקצה, קודם כל קיבלתם. זה אונבורדינג פאנל טוב. אני אחרי שקיבלתי, רוצה לזרום איתך. ההום פייג', ההתחלה של אונבורדינג פאנל, שתי דוגמאות. גיטאב, ישר סיינאפ, פולד ראשון, תן, תירשם. פינטרסט, תן, תירשם. כנ"ל עוד הרבה חברות, טוויטר, פייסבוק וכולי. נכנסתי לוויקס, get started ורק דף שני. תן לי קצת, תהיה איתי כבר, כבר לחצת, עכשיו בוא תזרום איתי עוד קצת. מה עובד יותר טוב לכם? A-B טסט. אפשר לטעון שיש עוד 1,000 שיקולים מסביב, כן? הם מגיעים לגיטאב, כבר יודעים מה הם רוצים, כן? כנ"ל לפייסבוק וכולי וזה. אבל עדיין הדרך היחידה לבדוק את זה היא A-B טסט. אנחנו אישית מצאנו שהדבר הזה עובד טוב. אנחנו מריצים עכשיו בביט, זה ה-home page של ביט. אנחנו עכשיו מתחילים עכשיו A-B טסט. כיום יש get started. אגב, בכלים למפתחים, חוץ מגיטאב, לא מצאתי אף אתר באינטרנט שבו הסיינאפ פה בדף הבאי. תמיד יש get started ו-learn more, וכשיש כפתור אחד, זה רק learn more. אין בכלל get started. Components וזה וכולי, אותו מסר, בצד השני, get started. מיד. לא get started, סליחה, sign-up. מיד בדף הבאי. אנחנו מריצים את ה-A-B טסט. מי שרוצה לראות את התוצאות, יכול לעשות follow בבלוג, אנחנו בדרך כלל מפרסמים אותה. בסוף אני אראה. ברנד. מה זה חשוב הברנד? הקמתי סטארט-אפ, אני אביא את הדזיינר, יהיה לו שבועיים, הוא יעשה ברנד. זה מגניב, אחרי זה נתקן. לא, ברנדים גדולים יש להם חשיבות רוחבית במוצר. שימו לב, דוגמאות. Slack, IRC, זה אותו לוגו. איזה יופי, הייתי משחק first person shooters בתיכון, זה נוסטלגיה, אני אוהב. מחקרים מראים שנוסטלגיה מעלה את רמות אוקסיטוצין בדם. חד משמעית. אסנה, תנוחה ביוגה, משולה, שמש. אסנה היא תנוחה ביוגה, בסינסקריט. אינטרקום, תראו איזה דאבל ווין. זה גם האינטרקום וזה גם חייך אליי. דוקר, כי זה פשוט אוסום. תראו איזה לוויתן, הוא גם אח, הוא גם מרים על הגב שלו את כל הבקאנד שלי, והוא גם חייך. אני רוצה כזה. מסג'ינג, טראסט, יומר ואנסטי.
כולם במחקרים נמצאו קורלטיבית לעלייה ברמות האוקסיטוצין. Trust. כל הום פייג' של B2 Enterprise 2 whatever company, יש בו testimonials. אני אטען שזה לא רק היותו של הטסטמוניאל, זה גם האופי שלו. זה טסטמוניאל רגיל, סחי. Intercom is a priceless tool that helps us drive sales and support, בסדר. טוב, עובד. הנה אחד שאני יותר אהבתי, סניק. סטארט-אפ ישראלי נהדר, שעושה security ל-packages ב-open source. תראו, you can tell סניק was built by developers for developers. לא זה עזר לי להוריד ב-90% את ה-vulnerabilities. It was built for developers by developers. הם ידאגו לי. אני יכול לגעת בדברים, זה בסדר. Humor. דף ה-404 הטוב באינטרנט. GitHub. This is not the page you're looking for. Instant win לכל מפתח שיגיע לשם שנולד אחרי שנת, לא יודע, 90. לפני, סליחה. או אחרי. לא להעליב אף אחד. הומור יכול להרים רמות אוקסיטוצין בדם ב-30%. למעשה, אחרי שנחשפתי לדף הזה, יכול להיות שיש סיכוי טוב יותר שאני אתקנברט לדברים שאתה רוצה שאני אתקנברט, אחרי דף 404. זאת הזדמנות. דף 404 הוא הזדמנות. אנחנו עכשיו מעלים תמונה של המונטי פייטונים האלה עם הסוסים, ככה. באמת. Honesty. דף ה-about של ביט, שלנו. רואים, חבר'ה, אנחנו מפתחים, אנחנו שוברים מלא דברים. אם משהו שבור, תגידי לנו, אנחנו עושים דוג פודינג. כל דבר שאנחנו מוצאים, אנחנו משתמשים בו פנימית. הפלטפורמה שלנו יושבת על המוצר שלנו. זה טוב. אנחנו מקבלים פניות HR שאומרות, אני רוצה לבוא לעבוד אצלכם, אחרי שקראתי את הדבר הזה. סוציאליזיישן. תחום ענק, על קצה המזלג. דופמין ואוקסיטוצין עובדים ביחד. האחד מרים את השני. לייק בפייסבוק הוא דופמין. הוא גם אוקסיטוצין. אגב, לייק בפייסבוק והדופמין גם מעלים חרדה שמעלה את רמות הקורטיזול בגוף. אוקסיטוצין מוריד אותם, מרגיע אותנו בחזרה. הם עובדים ביחד. פייסבוק גילו, לפני הרבה שנים, שאם יש לך 7 חברים תוך 10 ימים, הלייקליות שלך to retain היא הגבוהה ביותר. צריך להיזהר בין קורלציה לסיבתיות, אבל זה נכון. הם גילו שזה נכון, זה עובד להם. כל אונבורדינג פאנל מאז עד היום מוכוון שתקיע לך 7 חברים ב10 ימים. תראו, זה הדבר הראשון שרשמתי לפייסבוק, זה הדבר הראשון שאין לי פייסבוק, זה הדבר הראשון שקיבלתי. לא share a picture. הנה תמונה של סבתא שלך מחנוכה. הנה תמונה של החתול של האקסיט שלך מכיתה יו... לא. share, אימייל, מיד. למה? כי זה יעבוד. עוד גילו שבתוך אונבורדינג פאנל, ה-likelihood to share הוא הגבוה ביותר. עכשיו זה דבר הזוי. אני עוד לא קיבלתי value מהמוצר שלך. ועדיין, בלא מעט מקרים, בתוך ה-onboarding funnel, אחרי שדרשת ממני, קל לך יותר לדרוש עוד. זה counter-intuitive. אבל תבדקו את זה. תוסיפו share button ב-onboarding funnel. תריצו A-B test, מה אכפת לכם? סיכוי לא רע שזה יעבוד. דאטה. אנחנו היום בעולם של ספרינטים. אנחנו מעלים פיצ'ר, גם אצלנו זה קורה, אחרי שבוע. הפיצ'ר הצלחה מסחררת. הפיצ'ר נידון לכישלון. נהדר. אחרי חודש אני מגלה שזה בכלל הדאטה שונה לחלוטין מה שחשב. תסתכלו הוליסטי, תסתכלו end-to-end, תסתכלו על חודש, תסתכלו על שנה, תיקחו קוהורט, תרוצו איתו חודשיים, תרוצו איתו חצי שנה, זה מערכת יחסים. זה לא סטוץ. אל תסתכלו רק על הפאנל בשבוע. אנחנו למשל גילינו, באיזושהי תקופה, הסתכלנו על הפאנל באינטרוול של שבוע בדרך כלל. גילינו שזמן הבדיקה הממוצע לפני שיוזר מאמץ, הוא לפעמים שבוע, אבל המון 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 יוזרים מאמצים את זה אחרי חודש. מה הם עושים בחודש הזה? רגע, זה מעניין. בוא נלך לחקור את זה. צריך להתחיל לבדוק את הדברים האלה, אנחנו בדרך כלל לא מסתכלים על זה מספיק. ודברו עם אנשים. יכולים להסתנחרן איתם. הדאטה יהיה מוטה יותר. אבל תייצרו איתם פתיחות וכנות, ויתנו לכם פידבק אמיתיות. נעשה איזשהו צ'קליסט קצר, על קצה המזלג. אונבורדינג. אתם יכולים לחלק כל שלב באונבורדינג, לגיב או אסק. תשאלו את עצמכם מה אתם עושים היום. גיב, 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 אסק, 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 גיב, אסק. צחקו עם זה. תעצבו ככה את האונבורדינג פאנל שלכם, תעשו עם זה משחקים. זה משפיע על ההתנהגות של אנשים. ויז'ואלס, איפה שאפשר, שלא יהיה קר, שיהיה פרסונלי, גם אם זה
B2B product. פרצוף מחייך, משהו חמוד, זה עובד, זה פשוט עובד. מסג'ין, הומור, כנות. אגב, בוויז'ואל שכחתי להגיד, מחקרים מראים שזיהוי של פרצוף מחייך מעלה את רמות האוקסיטוצין בצורה משמעותית, לא רק אצל בני אדם, אפילו אצל כלבים. כשהם רואים בן אדם מחייך, האוקסיטוצין בדם שלהם עולה וכל ההתנהגות שלהם כלפיו משתנה. זה עובד גם עם מסך של מחשב. מסג'ים, הומור, אמון, תהיו תכלס, תהיו דוגרי, תהיו כובשים, תגידו את האמת, תהיו מצחיקים, תהיו כנים, תייצרו אמון. ברנד, זה חשוב, כי בסוף היוזר צריך לשים, הבן אדם צריך לשים איזושהי מטריה ולהגיד אני אוהב או לא אוהב את המטריה הזאת. מה זה המטריה הזאת? זה פיצ'ר? זה הצוות? הוא מכיר אתכם אישית? זה הברנד שלכם. תקלו עליו. סוציאליזציה בתוך המוצר. אנחנו עכשיו מוסיפים בדפים של הקומפוננטות, שאנשים יכולים לראות בגלריה שלהם ולחלוק עם הצוות שלהם ולצרוך אותם מכל מיני פרויקטים. אנחנו מוסיפים את הפרצופים של האנשים. Like buttons. הרבה מאוד דברים כאלה. זה עובד. זה פשוט עובד. דאטה. תסתכלו באינטרוולים ארוכים יותר. אנחנו מוציאים כל יוזר שעוזב אותנו אחרי שבועיים, מקבל אימייל, לא טמפלייט, אישי מהאימייל של הפרודקט מנג'ר שלנו, ששואל אותו, אחי, מצטער שהלכת, מאוד חשוב לי לדעת למה עזבת. תגיד לי את האמת. תעשה לי טובה, תגיד לי את האמת, תהיה קשה איתי. אנשים עונים. אנשים עונים בכמויות. והרבה מהם הם הלקוחות המשלמים שלנו היום. הרבה. אבל זה נושא לתוק אחר. ומוניטיזציה, שאנחנו לא נדבר על זה היום. אבל הדרך שאתם בונים, את הדרך שאתם מבקשים כסף, כמו שראינו במחקר קודם, מושפעת המון מרמות אוקסיטוצין בדם. לפעמים עדיף לתת קצת לפני שהם מבקשים. אתם עושים פרימיום, אתם עושים טרייל, אתם עושים כל אחד מהשברים האלה, יש לזה השפעה מיידית. תשאלו את עצמך. אז תודה שהקשבתם, לא לשכוח, 10 חיבוקים ביום, נמצא המינון האופטימלי לחיים בריאים ומאושרים יותר. בתמונה, אשתי קורל והחתולה שלי יוספה, שהיא רזה ואלגנטית, שזוכה, קצת נראית, אתם רואים את האושר על הפנים שלה. אתם מוזמנים לשלוח לי אימייל עם כל שאלה, להסתכל על הטוק, על ביט, על כל דבר אחר, להיכנס ביט טו אופן סורס, כנסו לגיטאב, תבדקו, אנחנו עובדים עם הקהילה, בונים אותו ביחד, ומוזמנים לעקוב בבלוג, 300,000 קוראים בחודש, אתם מאוד מוזמנים, אנחנו מפרסמים הרבה מהתובנות ומהתוצאות שלנו שם. שיהיה אחלה. בהצלחה.